כאן כי בעצם הקוד האתי הזה, שהוא ממש לא אתי, מנסה לבוא ולהשתיק. אם יש בעיה במגוון, לא צריך להשתיק אותו. צריך לחשוב איך מגבירים את המגוון. איך יש יותר מרצים מהרבה דעות ומכל הקשת הפוליטית, בכל המחלקות ובכל המקומות. פרופסור כשר מגדיר פעילות פוליטית כנושאים שנויים במחלוקת פוליטית. עכשיו, המעמד של ירושלים שנוי היום במחלוקת פוליטית. אי אפשר לדון על נושאים היסטוריים, ואלו נושאים היסטוריים. אי אפשר לדון עליהם בלי להזדקק לאחת מהדעות האלה, בלי להציג אותה, בלי לדון בה. לא נאפשר את הקוד של כשר! אנחנו לא נתונים לאיזושהי שטיפת מוח בפני מרצים. יש מרצים ימנים, שמאלנים, בכל מיני תחומים, בכל מיני דעות. אף פעם לא הרגשתי שאני פשוט לא יכול לברוח מאיזושהי דעה של מרצה, והוא משנה לי את אופן המחשבה בלי שאני יכול לשלוט בזה. אנחנו לא חושבים שצריך לכפות על אף אחד דעה פוליטית, להפך, אנחנו חושבים שצריך לתת לכולם, למרצות, למרצים, לסטודנטיות ולסטודנטיות ולסטודנטים, להשמיע את הדעות שלהם בשיעור מחוצה לו, וזה מה שהקוד של אסא כשר מנסה להפסיק. קוד אתי זה סבבה, אבל יש בקוד האתי הזה דברים שהם לא אתיים בעליל, ועליהם פה הפגן, נגדם פה הפגן.